פרק ו. ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים בשנה הרביעית בחודש זיו, הוא החודש השני למלוך שלמה על ישראל, ויבן הבית לאדוני. והבית אשר בנה המלך שלמה לאדוני, שישים אמה אורכו ועשרים רוחבו ושלושים אמה קומתו. והאולם על פני היכל הבית עשרים אמה אורכו על פני רוחב הבית, עשר באמה רוחבו על פני הבית. ויעש לבית חלוני שקופים אטומים, ויבן על קיר הבית יציע סביב, את קירות הבית סביב להיכל ולדביר, ויעש צלעות סביב. היציע התחתונה חמש באמה רוחבה, והתיכונה שש באמה רוחבה, והשלישית שבע באמה רוחבה, כי מגרעות נתן לבית סביב חוצה, לבלתי אחוז בקירות הבית. והבית בהיבנותו אבן שלמה מסע נבנה, ומקבות והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו. פתח הצלע התיכונה אל כתף הבית הימנית, ובלולים יעלו על התיכונה ומן התיכונה אל השלישים. ויבן את הבית ויכלהו, ויספון את הבית גבים ושדרות בארזים. ויבן את היציע על כל הבית חמש אמות קומתו, ויאחוז את הבית בעצי ארזים. ויהי דבר אדוני אל שלמה לאמור, הבית הזה אשר אתה בונה, אם תלך בחוקותי ואת משפטי תעשה, ושמרת את כל מצוותי ללכת בהם, והקימותי את דברי איתך, אשר דיברתי אל דוד אביך, ושכנתי בתוך בני ישראל, ולא אעזוב את עמי ישראל. ויבן שלמה את הבית ויכלהו. ויבן את קירות הבית מביתה בצלעות ארזים, מקרקע הבית עד קירות הסיפון ציפה עץ מבית, ויצף את קרקע הבית בצלעות בראשים. ויבן את עשרים אמה מירקתי הבית בצלעות ארזים, מן הקרקע עד הקירות, ויבן לו מבית לדביר לקודש הקודשים. וארבעים באמה היה הבית, הוא ההיכל לפני. וארז אל הבית פנימה, מקלעת פקעים ופטורי ציצים, הכל ארז, אין אבן נראה. ודביר בתוך הבית מפנימה הכין, לתיתן שם את ארון ברית אדוני. ולפני הדביר עשרים אמה אורך ועשרים אמה רוחב ועשרים אמה קומתו, ויצפהו זהב סגור, ויצף מזבח ארז. ויצף שלמה את הבית מפנימה זהב סגור, ויעבר ברתוקות זהב לפני הדביר, ויצפהו זהב. ואת כל הבית ציפה זהב עד תום כל הבית, וכל המזבח אשר לדביר ציפה זהב. ויעש בדביר שני חירובים עצי שמן עשר אמות קומתו, וחמש אמות כנף הקירוב האחת, וחמש אמות כנף הקירוב השנית, עשר אמות
מקצות כנפיו ועד קצות כנפיו. ועשר באמה הקירוב השני, מידה אחת וקצף אחד לשני הקירובים. קומת הקירוב האחד עשר באמה, וכן הקירוב השני. וייתן את הקירובים בתוך הבית הפנימי, ויפרסו את כנפי הקירובים, ותיגע כנף האחד בקיר, וכנף הקירוב השני נוגעת בקיר השני, וכנפיהם אל תוך הבית נוגעות כנף אל כנף. ויצף את הקירובים זהב, ואת כל קירות הבית מסב קלע, פיתוחי מקלעות קירובים ותימורות, ופטורי ציצים מלפנים ולחיצון. ואת קרקע הבית ציפה זהב, לפנימה ולחיצון. ואת פתח הדביר עשה דלתות עצי שמן, האיל מזוזות חמישית. ושתי דלתות עצי שמן, וקלע עליהם מקלעות קירובים ותימורות ופטורי ציצים וציפה זהב, וירד על הקירובים ועל התימורות את הזהב. וכן עשה לפתח ההיכל מזוזות עצי שמן מאת רביעית, ושתי דלתות עצי וראשים, שני צלעים, הדלת האחת גלילים, ושני קלעים, הדלת השנית גלילים. וקלע קירובים ותימורות ופטורי ציצים וציפה זהב מיושר על המחוקה. ויבן את החצר הפנימית שלושה טורי גזית וטור קירותות ארזים. בשנה הרביעית יוסד בית אדוני בירח זיו, ובשנה האחת עשרה בירח בול, הוא החודש השמיני, קלע הבית לכל דבריו ולכל משפטיו, ויבנהו שבע שנים.